ערב טוב לאזרחי ישראל המודאגים ושאכפת להם, ערב טוב לזרוע ההפגנות של החמאס, ערב טוב ירושלים! כמי שהיה שם, אני יכול להעיד שחסינות פרלמנטרית איננה חסינות מפני טמטום, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו. כבר 256 ימים, כ-1,500 נרצחים ומפלים, אלפי פצועים, 120 חטופים בידי החמאס, מעל 150 אלף מפונים מבתיהם, וממשלת המשיחיים, המשתמטים והמושחתים, אתה הולך להתאם מהי מטרת המלחמה ומצב הסיום היום שאחרי? אישה! כן, כן הנאשם נתניהו, אתה אחראי על המחדל הביטחוני החמור בתולדות המדינה, אתה שמסרב לקחת אחריות, ממשיך להיאחז בשלטון, ומבחינתך שהמדינה תשרף, אתה הראש, אתה אשם! תזכר בדבריך לאחר מלחמת לבנון השנייה לגבי האחריות של ראש ממשלה כאשר אולמרט כיהן אז. במקום לקחת אחריות ולהתפטר, אתה מפעיל את תעשיית הרעל שלך בהרשמת צה"ל ושבת, בינך מצייץ חשד שהרמטכ"ל הרצי הלוי וראש השב"כ רונן בר בוגדים, ואתה שותק! בושה! את הלשעברים, כאילו לא היית כאן כראש ממשלה במשך 16 שנים. אתה מאשים את המחאה, כן, מכונת הרעל קוראת להם שמאלנים בוגדים. אתה מאשים...